אתה מוכן לקחת את העסק שלך לשלב הבא? בוא תכיר קורס בנושא בינה מלאכותית. הכלי האולטימטיבי לניצול מלוא הפוטנציאל של העסק שלך. עולם העסקים משתנה כל הזמן. וכדי להתקדם, אתה צריך להתעדכן בטכנולוגיות העדכניות ביותר. עם קורס בינה מלאכותית שלנו, תלמד כיצד לרתום את כוחה של בינה מלאכותית כדי להגביר את המחירות שלך, להגדיל את בסיס הלקוחות שלך ולהשיג יתרון תחרותי בשוק. בינה מלאכותית הינה הכלי הטכנולוגי של המחר. כדאי ללמוד את זה עוד היום. תוכלו לראות וללמוד כיצד דמיון ומציאות נפגשים. נלמד איך היא משתלבת בתחומים שונים בחיינו. בבריאות, תחבורה, קמעונאות, בידור, השכלה, אבטחה. והכי חשוב בעסק שלכם. אז בואו תכירו את גיל המרצה המעולה שלנו, שיביא אתכם למקצוענות טכנולוגית תוך זמן קצר. תוכלו להרשים את החברים שלכם עם היכולות המדהימות האלו ולבנות עוזר משלכם. והכי חשוב, לעשות יותר כסף בעסק שלכם. בקורס נלמד על הכלים הכי חמים בעולם הבינה המלאכותית, כמו ChatGPT. נלמד איך הכלי הזה יכול לשנות לנו את החיים. נלמד על כלים גרפיים שונים שיהפכו את העולם שלכם לקל ומדהים. נלמד לייצר עוזרים וירטואליים כמו זה ממש. כן, כל מה שאתם רואים פה נוצר בצורה וירטואלית. ובעזרת הבינה המלאכותית. אז למה אתם מחכים?